Chcem tu ten pensar legali. ואם מישהו ירדם, אז לפעמים שעשה בראש כן, זה יראה כאילו הוא חושב על מה שאני אומר, אז זה נותן תחושה טובה. אבל נתחיל. נתחיל בתודות, ואם אני אגיד תודות לכל מי שצריך להגיד, זה יהיה אינסופי, כי אנחנו מלאי תחושה להגיד תודות. אבל בכל זאת אתה צריך להגיד תודות לקרן הקיים. לסוכנות, ושם אחד אני כן אסתיר את ידידי החדש, כמו עם אינטרנט, שאנחנו, אני בטוח שביחד אנחנו הולכים לעשות מהפכה, אני לא יודע כמה, אבל אנחנו נסגור את זה. ולפני פחות משנה, דורון מהסוכנות פנה אליי, נלחץ אפילו, שאני אצטרף לשותפות 2000 כיושב ראש השותפות. הסכמתי בסוף, והאמת שלא ידעתי למה אני מסכים. אבל הבנתי כמה טוב עשיתי אחרי שנפגשתי עם שתי משלחות. משלחת ילדים מאשכול שחזרה ממקסיקו, ומשלחת נערים ונערות ממקסיקו שבאו לאשכול. ומה שגיליתי שמשותף לשתי המשלחות, שכמו שהם נסעו, כשהם חזרו הם היו אנשים אחרים לגמרי. אני ישראלי, ואני גם ותיק כמו שאתם רואים, והייתי בחצי מהעולם עולה, ואף פעם לא ידעתי שיש קהילות יהודיות. ידעתי שיש יהודים. ואתה מגיע למקסיקו, זה אותו דבר קרה לילדים שלנו, ופתאום הישראלים שיודעים שיש ישראל ויש יהודים, מבינים שיש ישראל ויש קהילות מדהימות, שעוד אתה מדבר מה אני מרגיש לקהילה. אבל זה משנה את כל איך שאנחנו תופסים ברגע שאתה נחשף את היהדות, את הישראליות ואת הציונות. אבל זה גם הפוך. הילדים שבאו ממקסיקו, והפעם ראשונה שלהם בישראל, פתאום גילו מה זה מדינת ישראל, ועוד יותר מזה, כשהם באו לחבר אשכול, הם ראו ציונות אקטיבית אחרת ממה שמדמיינים. אנשים שגרים בספר, שגרים בגבול ומקיימים חיים נורמליים לחלוטין, עם חקלאות מדהימה, עם תעשייה יוצאת דופן, עם חיי חברה, חיי שיתוף, קיבוצים מדהימים. אני הגעתי לפה והופתעתי, ואני אומר ואפילו מצדיע על הקהילה היהודית. אני כנראה ייקח לי זמן להיזכר איפה הייתי, ומי נפגשתי, כי אנחנו מאוד אינטנסיביים. אבל בכל מקום ההתרגשות עצומה, בחלק מהמקומות כמעט הדמעות יוצאות. כשאתה רואה מה זה יהדות אמיתית, מה זה יהדות של נתינה של אהבה. אני לובש את העניבה, ותאמין אני לא אוהב ללבוש עניבות, אבל אני גאה שזה הילדים של קדימה ציירו. ואני אגיד לכם, גם כרופא, וגם יש לי אחות שסובלת מפיגור, שאני כל כך יודע איזה בדידות המשפחה יכולה להיות, איזה אסון זה למשפחה, כמה היא לא יכולה לתפקד. וכשיש מקום של מדינה שיכול לקחת את הילד שלהם ולתת להם לצאת לעבודה, ולתת להם לחיות את החיים שלהם, שהם לא יהיו שלמים לעולם, אבל לתת להם לחיות, זה דבר שאי אפשר לתאר, וזה רק קהילה אמיתית ואוחדת יכולה לעשות. קהילה נמדדת ונבדקת, לא לפי איך שמטפלים ומתייחסים למי שיש הכי הרבה כסף, או למי שהוא הפרופסור הכי גדול, אלא לאיך היא מתייחסת להכי חלשים בחברה. וזה הראי של קהילה שאני כרגע מתרגש, ועוד מעט יש לי גם דוגמאות מזה. אני יודע, אני מניח שכולכם, אני מדבר על בני הנוער, שגם על זה אני יש לי מה להגיד על תנועות הנוער, הילדים שלי כולם בתנועות הנוער, ואסור להגיד אולי, בשומר הצעיר, אין פה. אחד הבנים שלי הוא מרכז כן של השומר הצעיר בישראל. ואני יודע איזה פעולה מדהימה עושים תנועות הנוער, ואני יודע ומעריך שכולכם
הייתם בישראל, אבל יש לי שאלה, בבקשה תצביעו, כמה מכם היו בחבל אשכול? בית הסטוריון ואשכול. קודם כל, הפתעה מדהימה. אבל? בית מקסיקו. בית מקסיקו. יפה. אז אני יודע עכשיו יותר טוב מקודם, שאתם בדיוק יודעים על מה אני מדבר, שאני אומר, שחבל אשכול זה מקום מיוחד. אני יודע גם שאתם באים חלקכם לשנת שירות במדינת ישראל. הכשרה. אני יודע, וזה עם הרבה כיף, שאתם לא באים לעשות את זה בחבל אשכול. אבל אני קורא לכם לבוא לחבל אשכול, ליצור איתנו את הקשר ואני נותן לכם איך, ונארח אתכם. לעבור, על כל מה שעושים לכם אנחנו עושים. כי אנחנו רואים בשותפות הזאת שכל הצדדים מרוויחים. ומאוד חשוב לנו, מאוד חשוב לנו שהילדים שלנו, וגם המבוגרים, יראו אתכם באים לחבל אשכול. זה מחזק אותנו, זה מחזק את הקשר שלנו כישראלים אל היהדות, כישראלים אל הקהילות, ולכן מאוד חשוב שתבואו. אני בטוח שזה יחזק את הקשר שלכם במדינת ישראל, ותהיו אחרים לגמרי שתבואו ותתחו, ואנחנו נארח אתכם ככל שנדרש. אז אני אסיים. ואגיד שבדרך כלל כשאנחנו נפרדים אמורים שלום, אני לא אומר שלום, אני אומר להתראות כי כולכם תבואו אלינו. תודה רבה.